לכולם, שלום לכולם, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון, אני ואופק פרץ משחקים בקלאש רויאל בקלן בטן. בואו נראה מה נעשה היום. הנה זה הקלן בטן, לא, אולי מולי. בטעות נכנסתי לקרב של מישהו אחר, סליחה, של מישהי יותר נכון. אוקיי, אני רק אסיים את הקרב ונחזור אליכם, חכו כמה שניות. וחזרנו אליכם והיום אנחנו מזמינים אתכם. לא, אופק! לא, אני מבטל, ביטלתי. לא, אוקיי, אני מאמין, תקרא לנו עוד פעם. אופק, אנחנו עוד פעם חוזרים אליכם שנייה. וחזרנו אליכם ואופק תזמין. קיבלתי את המקום. וחזרנו אליכם, חכים שהיא תזמין בצמידת. טוב, אני אקח את זה. אוקיי, אני מזמין. יש! וכן, אקס גיימינג. ואנחנו ביחד עוד פעם עידו אקס גיימינג עם משפחת פרץ המלכה שזה אופק. לא וויזרד, אופק! תוסיף התקפה כדי חסרת רחמים. אמא, אלממי, זה קורה. תגיע לבית. שתיים. בום, אולי, כן. בום. וויזרד לבל 8. למה שמת את זה? היינו צריכים לשים את זה על הבית האמצעי. את המערבת, טוב, תשים את זה כאן. בום. ואופק ואני בינתיים עושים את זה. מה? לא, אופק שים פרינץ, אם יש לך. יש לך פרינץ! כן, שמתי זה. אמרתי זה. תזמון טוב. נכון. נו באמת. טוב, יש לי פקה, אל תדאג. והם מתים. יש! הם נתנו מכה אחרונה, ראיתם את הדבר הכי יפיפה הזה? רגע, הנה. הם משחקים עם הכדור שלך. תגיד להם שיביאו לי. אוקיי, בוא נראה. נשים פקה. אופק, עוד לא היה לי פקה. בסדר, לא נורא. אוקיי, בינתיים בוא נראה מה אנחנו נעשה. איזה מיני פקה. ייי, פקה חזר לעניינים, בייבי. נו, תקפיא אותם, אופק. תודה לך. יופי. אחד. נו באמת. נו תשים, I got some goblin barrel. ניצחון. וזה היה הניצחון של היום. אז... רגע, אני לא יודע מה לעשות. תגיד להם. ממשיכים בסרטון. ואולי נמשיך בסרטון. אז עכשיו אני מתחיל. אז... תגיד להם עכשיו, אופק משחק. אז עכשיו אני עכשיו, יאללה ביי. הסרטון. אל תעשה את זה. אופק, בגללך אופק התחלנו עוד פעם. טוב, סליחה, הייתה תקלה קטנה בי. טוב, והמשכנו. תגיד להם, אופק עכשיו מתחיל המשחק בה. וגם הסרטון, הפתעה קטנה בסרטון. של עלייה לארנה 6. של עלייה בארנה 6. ויאללה מתחילים. ואתה לא חושב שזה אתה. תדבר שזה אתה. תגיד, אני שם. אני שם. לא אומרים את זה, פשוט תמיד. אוקיי. לא. אני יודע מה נגיד, אופק. אוקיי, אנחנו שנייה. אופק, הם העיפו את הכדור. אופק, הם העיפו את הכדור. יכולו להביא. תביאו לי את הכדור. וואו, איזה תקפה מהסרטונים. ובוא נראה בינתיים אנחנו עומדים להפסיד. גם אפשר להפסיד, אל תדאג. אני לא חושב שהולך להיות לנו כל כך מוזל הרבה. יופי. לא רציתי לעשות המשך. כבר. אוקיי, אני שם גובלין ברל ומיניון. אל תדבר. אוקיי, בטעות שמתי פה. עידו, נראה לך שזו תמונה יפה לנו?
דרך אגב, תיתנו לייק וסאב ותירשמו לערוץ. של נבר רויאל. לא, של עידו אקס גיימינג, ואל תתייחסו לתקלה שהייתה כאן. אני לא חושבת שזה יפה לסרטון. אני שם רק את זה של הלג'ינדרי. איך אתה עושה את זה? שמתי כבר לענו. איך עשית? תראה לי. רוצה לשחק בכדור? אוקיי, בינתיים אנחנו מובילים. אוקיי, מה? ייי, והצלחנו לחסום את הבלון הנוראי הזה. טוב, בוא נראה מה נעשה. אוקיי, עכשיו. הוא היה מצוין. איזה סרטון? ואם ישימו לך עכשיו, בוא נגיד, מה? סטארבי. אם ישימו לך עכשיו סקאמי, אם ישימו לי עכשיו סקאמי, ברור שישימו לך סקאמי, אם אתה מצפה. בוא נראה אם זה הרוס. בסדר, לא נורא. ביי. ביי ביי. לינס. היי, פקה. אופק, אתה נותן להם לשחק בכדור? יפה. אוקיי, בוא נראה מה אנחנו הולכים עכשיו לעשות. וכפי שאנחנו רואים, הפצצה התפוצצה ועוד מעט עושים להם שתי בניינים ברצף. לא ברצף, אבל למה אתה עושה את זה? ידעתי שזה קורה, ובוא נמשיך בסרטון. משחק לך? לא. מה זה סרטון? כן. כן. אל תעלה את זה בחיים. למה? כי כולם מדברים ברקע. לא אכפת לי. לא אכפת לי אם כולם מדברים ברקע. נו. נראה לך שזה אכפת לי. הוא שם לי פה פיירבול וזה. ירין, נראה לך שזו תמונה יפה לנו? משתמש. מה זה שלנו? ניצחון! זה ניצחון שלט. אבל אני אראה לך שתפש, אבל לא חדמי לך. אנחנו עכשיו פיראטים אני אוריד את זה. שמשיגים את השלל. איפה המזיקה? לא, זה צבי. צבי של מי זה? עידו. פתח. אין לי מספיק. נווה, אופק. ועכשיו נתחיל בקרב הזה. לי היום 200. היה לי 400. ואני אומר לכם, עדיף יותר. איפה הכדור? היה לי 42. אופק, איפה הכדור שלך? עדיין, קיבלת לג'נדרי. שמתי פרינס ומינינות וגמור. איזה מעתיקן. אולי יש תחסיך לעתיק. איזה מעתיקנים. מעתיק כל דבר שאנחנו עושים. תשים מיליון. ליאור משיג ושם. בום. בום. ובאולים. ידענו שהוא יקבל את זה מהאפליקציה. איך קוראים לאפליקציה באמת? זה לא אפליקציה, זה ועוד ניצחון קטלני. עוד שתי ניצחונות עלייה, תגיד להם. ועוד שתי ניצחונות עלייה כנראה. כנראה, לא בטוחים, כנראה. בטוח. נובים! איזה כיף זה להשמיד נובי? לראות את ירין המחרה. ואיזה זה לא עוד שתי אוקיי, אנחנו נגד, תגיד להם, אוקיי, אנחנו נגד לוב. אוקיי, אנחנו נגד לוב. מה, איזה רמה? רמה חנה. איזה תקרה? מה אתה דפוק? אתה מדי לשחק. לא, זה סתם. זה בשביל הכן. אבל סטופ, אנחנו באמצע סרטון. אני רוצה שנודע בלגוב כבר לקלוד. מה? אנחנו באמצע סרטון. אנחנו באמצע סרטון, תנו בשקט. אתם באמצע סרטון? יא גרוע, אתה כולה ארן 5! יוטיוברים חרות, אל תעשו להם לייקים. סאב אחד לשנה. איזה גרוע, הוא ארן 5! סתם, הוא אחלה גבר. הם באמצע סרטון! אני חושב... אופק, חכה, יש שניים. תעצרו את זה. אבל תעצרו את זה. אופק, תעצרו את זה. לא בא לי לראות את הסרטון. אל תדאג. ואל תתייחסו לתקלות שכרגע. זה הייתה תקלה קטנה, אל תתייחסו. אני שונאת לי. וכל מי שאומר לכם את זה, תגידו להם, עידו אקס גיימינג כמו סרטונים שהם חרות. אולי בעוד חודש אמא קונה לנו בושה. אני חושב שזה הפסיק. חכה, תראה לי שנייה, אני חושב שזה... חכה, אני חושב שזה הפסיק. אופק, תראה איזה פתיחת יבות לי אבא שלי. לג'נדרי, 3 גולדן, אני... לא, אתה מוחק את הסרטון או מה? לא הבנתי אותך. אתה תמחק את הסרטון.
לא, הרגו את פקה, אני לא מאמין. ובוא נראה מה יקרה. או, איזה בסל הוא בריבוע. כן. בוא נראה מה קורה. לא, פצצה לא הצליחה. בום, ואין הפצצה מתפוצצת. לא קרה כלום. טוב, בוא נשים פקה. לפי דעתי פקה ופרינץ יהיו שילוב נהדר. לכל מי שאומר את זה. בוא נתחיל. אוקיי, נשאר רק עוד קצת. בוא נגיע קצת על הארמון כדי שזה לא יקרה. בתוך 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. עוד ניצחון אחד, נעלה כנראה ארנה. אז אני אומר, היה כיף מאוד. בוא נמשיך בסרטון. כן, עוד ניצחון אחד. מי נכנס? כי עוד 10. יצאתי אתמול. אלא אם כן, יוצא לנו 26 גביעים. אם יוצא לנו 26 גביעים, אנחנו לא נראה. אני נגד צ'יטר. זה טרנינג צ'יפר. איזה לבל הוא? לא קשור, זה לורו, נכון? זה לורו. מה הקשר? מה? סתם. טוב. דברים נגד איזה אחד אמרנו לי זה צ'יטר כי קוראים לו לורו. מה קשר צ'יטר? וויץ' הורגת אותנו. אני טיפש, שמתי לו בומבר וארתי לכבד. אני לא אומר שנצח, מאוד לא אומר שנצח. אני אומר שנפסיד, בטוח נפסיד. וואו, הוא ברן ה7, הוא ברן ה6. איך נתחיל נגדו אם הוא ברן ה6? נדפקתם, הוא כבר ברן ה6. הוא ברן ה6 ורמה 5, שהתבייש. מקסים! מה עשי מעלה מקסים? מה קורה אחי? יפה! נווה דהומו. סתום. תראה מה עשיתי. בוא נראה מה אנחנו הולכים לעשות. בינתיים ששמים לנו וויץ'. וואי, זה איש מעצבן. וואו. וואי. שנייה! מה הכל? ובום. זה נגיעות. רגע, לא, בוא נחכה שוויץ' תתייחס. טוב, זה לא עובד כל כך. אוג ריידר. אנחנו גמורים. אוג ריידר הרוג אותנו כנראה. תשים מיניונות. ושמנו מיניונות על הכל. הלך להם הכל. אני פה הרבה פרנץ. בוא נראה. פרנץ אולי. קיבלתי פרי לג'נדר. לא, אני לא קיבלתי. טוב, וסקלטון ארמי, תגיד להם, יש סיכוי שאנחנו עולים. יש סיכוי שאנחנו באמת לא נעלה. אם נגיד, לא, יש לנו סודון. יחד זה ייתן לנו דקה. ותגיד להם, אנחנו עולים. רק אם לא יצא לנו 20 גביעים, אז אנחנו עולים. 27. ובוא נראה, בוא נגיד אם יוצא לנו 27 אנחנו 32 ויצא לנו 32 ועלינו ארנה וביי לכולם. כאן סיימנו את הסרטון של עידו אקס וכאן סיימנו את הסרטון של עידו אקס גיימינג.